שיתוק במחצית הפנים. שיתוק במחצית הפנים, הרבה פעמים אנחנו קוראים לו פציאליס, בגלל איזושהי דלקת בעצב מספר 7. אבל שיתוק במחצית פנים יכול להיגרם מכל מיני סיבות, לא באמת יודעים ממה. בואו אנחנו נתייחס לתופעה הזאת של פציאליס. אז אנחנו נרצה לטפל גם בפנים, באותו אזור שבו יש שיתוק. עכשיו, אם אני מסתכל ככה על האגודל, אז המחצית הזאת תהיה המחצית השמאלית של הפנים, וזו תהיה המחצית הימינית. במידה ויש צניחה, ירידה בתפקוד, קושי בחיוך, כן? יש אסימטריות בפנים, אני אוכל לגרות את המקומות הרגישים, כן? באמצעות גרגרים של פלפל. זה דבר ראשון שאני יכול לעשות, להדביק זרעי פלפל על נקודות ההשתקפות הרגישות והרלוונטיות. למשל, האזור של הפה, אוקיי? אז הנה שמתי פה פלפל. זה למעשה המחצית השמאלית של הפנים, ופה יש עין. אוקיי, גם כאן אני יכול לשים גרגיר של פלפל. כעת, זה לא מספיק. כיוון שהשיתוק במחצית הפנים, במידה ומדובר בפציאלי, סביר להניח שמגיע לא מהפנים, אלא מעצבוב הפנים. העצבוב של הפנים נעשה על ידי העצבים הקרניאליים שיוצאים למעשה מגזע המוח. ולכן אני ארצה למצוא נקודה רגישה באזור גזע המוח, ולגרות גם אותה באמצעות גרגיר. הגרגיר המומלץ להתחיל איתו זה גרגיר של פלפל שחור. אפשרות נוספת, אם יש רגישות לפלפל או שיש איזושהי תגובה שהיא יחסית לא נוחה, אפשר להשתמש גם בזרעים של קוסמת.